עוד מעט, עוד מעט אנחנו נשתות. בוא, שחר, שחר. לא, אנחנו לא יושבים, אתה לא יושבים. שחר, לא יושבים. בוא בבקשה, בוא בבקשה, בוא בבקשה. מצוין. ועכשיו אנחנו מפקים שערים, עכשיו אני מפקיד עם הרגל, עם הרגל לדור, רק עם הרגל להפקיע שער. לדור עם הרגל, יופי. הנה. אבל אתה לא צריך לקרות, אתה צריך לעבור. לא, בוא נשאר. בסדר? בוא תראה לי איך אתה עושה. מצוין, בוא נשאר. יופי. כולם לעצור, כולם להסתכל על עידן. תראו איזה יופי הוא מפקיע, והולך לשער אחר. דרך השער אחר. יופי, יופי, יופי. להפקיע עוד. תראה לי גם איתו. מצוין, עידן, יופי. מצוין, לידור, יופי. דניאל, בוא תראה לי את הסיבות משם, נלך תפקיע לשם, לא עם היד, רק עם הרגל, מצוין, יופי, דניאל, נכון? דניאל, אחר אתה עובר שער, זה עבור שער. עמית, בסדר? הולך? תראה לי. הנה זה האמצע מצוין. מצוין, יופי לידור, שחר יפה, ראיתי? רגע, רגע, שאלות. שחר, בוא לפה בבקשה, שחר, בלי הכדור, שחר, שחר. מצוין, חבר'ה. לידור, רגע, שקט. כמה שערים מבחינת לידור? סברת? כמה? שלושה. כפיים ללידור. כל הכבוד. ירין, כמה מבחינת? אתה סברת? אני ספרתי לו ארבעה שערים. רגע, רגע, לידור, לידור, לידור. בוא. ירין, ארבעה שערים, כפיים לירין. מצוין. עמית, עמית, נכון? כמה שערים? חמש, כפיים לעמית. מעולה. אה, סליחה, איך אתה? ליעד. ליעד, ליעד, אני אתרגל. דניאל? שערתי אחד. שער אחד, יפה מאוד. שתיים, גם יפה מאוד. מי השם? עמית. שש, כפיים לעמית, ירין כפיים לעמית, לא, בסדר, ועידן, כמה שערים, סברת? שמונה! יפה, כפיים לעידן, שחר בוא בבקשה, לא חשוב,
כל מה